רון, תסתכל, שעה לחפש אותך. רון, רון, תחשוב על מה שאתה עושה. רון, זה ממש לא בסדר. כולם אנחנו מזיעים. אוקיי, ממש לא בסדר. תסתכל, תסתכל, תסתכל. רושקן, כולם מחכים לך. אנחנו חמש דקות פה. אני היחידי שהגעתי עליך. רציתי, צילמתי אותך מבחוץ, רציתי לראות את התגובה שלי. אתם רוצים של... כן, רון, די, כולנו פה בשמש. דני, אתם רוצים של... אני היחידי שהגעתי עליך, שתדע. וזה מטר, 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 ואתה מאחר חמש דקות... התברברתי, התברברתי. רגע, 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 זו הגרסה החדשה של רון מתנצל, להתנצל. רון תתנצל. רון תתנצל, המצלמה מצלמת. כל תיאור חייב להתנצל על משהו, לא יאמן. חבר'ה, מי בעד להדיח את הנגמ"ח? ירים ידיים, ירים ידיים! עוד פעם גרייפה, דני! עוד פעם גרייפה, דני! גם אחת, שתיים, שלוש! עוד פעם גרייפה, דני! גרייפה, תפסיק להיות לי גרר! תהיה פעם את שיקול דעת עצמאי! זה מה שדני אומר אתה גם! אתה לא מתקדם! דרום אלבניה, בדרך למלון! יש נסיגה!